אתה לא נורמלי? למה? מה זה? פאולה, מדלס. ואת זה אתה רוצה לשלוח לאבא? מה הבעיה? תמיד אומר שחיפיו כל זה. את חושבת שהוא לא ישמח? הוא בטח ישמח. זה כמו שאני חשבתי. את יודעת כמה זמן לקח לי לבחור מה לשלוח לו? כך, שים את זה בחבילה. מה העניינים? וואלה. חשבת על מה שדיברתי איתך עם לבנון? בחיים בו, אז לא ייתנו לך להיכנס לבנון. אז אני אומר לך שיתנו לי. איך? אני אספר להם על אבישי. מה יש לו אבישי? הוא ביחידה. לא סיפרתי לך עד היום, כי סודי. אבל איך שאני מגיע לשער פאטמה, אני אומר להם את השם שלו, והשער מכניסים אותי. בטיל! איך שאתה מגיע לאן? לשער פאטמה. זה הכניסה ללבנון. וואלה. אז אתה בא איתי? לא נראה לי. לך, יא מניאק, לא צריך אותך בכלל. טוב, תתחנן לבוא איתי. במכתב האחרון כתבת לי על מוות, על מה שאתה חולם ועלול להחמיץ אם תיפול בקרב. אתה לא תיפול בקרב, ואל תכתוב על כך יותר בבקשה. יש כל כך הרבה דברים יפים בחיים לכתוב עליהם. אל תחשב על המוות ויהיו לך חיים ארוכים. במושב שלי הכל מתנהל כרגיל. הגיעה אליי חבילה, אבל את צריכה לכתוב לי בשביל לקבל אותה. וגם הבאתי לך את הניירות מכתבים. זה עולה 20 שקל. אני הולך להביא לך כסף. בבקשה. תודה. הם בסדר הניירות? כן, יפה מאוד. רוצה לשתות משהו? לא, אני באמצע עבודה. גל! אין לך דואר, דדו. בסדר, בואי נרגע. יש לי פה מכתב, אני רוצה שתביא אותו למרים עטיה. הנה, קח את זה. בשבילך. ואל תספר לאף אחד שנתתי לך את המכתב. למה שאני אספר? לא יודע למה, אבל אם ישאלו אותך, אל תספר. וגם אם לא ישאלו אותך, אל תספר. בשביל זה אני נותן כסף, נכון? כן, אבל... בלי אבל עכשיו. סגרנו משהו או לא סגרנו משהו? לא לספר גם ישאלו אותי, גם לא ישאלו אותי. בדיוק ככה. לא לספר. יאללה, לך תמשיך לעבור. רק שתדע, דאדון. בכל אופן לא הייתי מספר. זה בכלל לא משנה לי למה אתה שולח מכתבים למרים עטיה. חיה שלום, מה שלומך? מקווה שתאהבי את הפעמונים. ראיתי אותם בשוק של צור שבלבנון ומיד חשבתי עלייך. מכר לי אותם ילד שרחב על אופניים. אני חושב שהבלתי אותו כשקראתי לו לעצור. הוא הזכיר לי את עצמי בילדות. כשאנחנו ילדים אנחנו נהנים מהדברים הפשוטים שבחיים. אני זוכר איך אהבתי לרכב על אופניים. איזה כיף זה להשתזף, נכון? מאוד מרגיע. אנחנו מסכימים על המון דברים. אולי תציע לי חברות, גל? רוצה להיות חברה שלי. בסדר.